היי, שמי יוליה, ואני כאן בשבילכם לריפוי, לאנרגיה ולאהבה. היום אנחנו נעשה ניקוי מיוחד, ניקוי של מאגרי האנרגיה שלנו, ניקוי והזנה שלהם. אנחנו חיים את החיים שלנו ביום יום ועוברים עלינו הרבה מאוד מצבים, עליות, ירידות, מצבים בגוף, מצבים בנפש, מצבים בתודעה שלנו. ומאוד מאוד חשוב שכל תקופה נעשה שטיפה כזאת, כמו שאנחנו שומרים על הגוף שלנו, מצחצחים שיניים, מתקלחים כל יום, שומרים על עצמנו, ככה גם חשוב שנשמור על הגוף האנרגטי שלנו. ובשביל זה אני כאן, כדי לעבור איתכם את התהליך הזה המיוחד. זהו תהליך שאני מעבירה כבר הרבה מאוד פעמים בטיפולים אישיים וקבוצתיים, והרגשתי רצון להקליט לכם אותו, כדי שבכל מקום, בכל זמן שאתם נמצאים, תוכלו לעשות את זה, והוא יוכל לתרום לכם גם. אז לכולנו, יש מאגרי אנרגיה. יש בעצם 7 צ'קרות מרכזיות. צ'קרה, המשמעות שלה זה גלגל בשפה עתיקה מהודו שנקראת סנסקריט, וזהו בעצם גלגל אנרגיה. יש לנו 7 כאלה שנמצאים לאורך כל הגוף. הצ'קרה הראשונה זו צ'קרת השורש, נמצאת בקרקעית האגן. אחריה צ'קרת המין, נמצאת באגן עצמו. מעליה צ'קרת מקלעת השמש במרכז הבטן. צ'קרת הלב, באזור הלב שלנו, בית החזה. צ'קרת הגרון, נמצאת באזור הגרון והעורף. צ'קרת העין השלישית נמצאת באזור מרכז המצח, בין הגבות. וצ'קרת הכתר, שנמצאת מעל קודקוד הראש. כל אחת מהצ'קרות אנחנו ננקה בצורה אנרגטית, נרגיש מה אפשר לשחרר משם, מה אפשר לנקות, מה יצטבר שכבר אין בו צורך, ונזין. נזין באור, באנרגיה, בחידוש כוחות. בתהליך הזה אני אשתמש בכמה כלים שיש לי, ביניהם דמיון מודרך, ריפוי באנרגיה, שכולל הילינג ורייקי, שימוש באבנים מיוחדות שתואמות את מאגרי האנרגיה שלנו, במרווה לטיהור, ואולי בעוד כמה כלים שאני ארגיש צורך, ובקולות מיוחדים שמגיעים מהמסורת השמאנית. לכל צ'קרה יש גם את התדר שלה, את הקול שלה, את הקול שפותח אותה ומאפשר לה זרימה וביטוי. אני מזכירה שטיפול אנרגטי זה טיפול שמשפיע מרחוק, עובר כל זמן ומקום. חשוב מאוד שתמצאו את עצמכם במקום, בזמן שקט, ובמצב שאתם יכולים לקבל את הריפוי. אנחנו נתחיל בהרפיה קצרה לגוף. קחו נשימה עמוקה. תרגישו איך בכל נשימה אתם מתמלאים בכוחות חדשים, באנרגיה חדשה, ובכל נשיפה אתם משחררים מתוככם מתח או לחץ, עומס שאולי נמצאים בגוף. נשימה נוספת ונשיפה.
תרגישו לאט לאט איך שרירי הפנים שלכם מרפים, איך השרירים העגולים סביב העיניים מרפים. ההרפאיה ממשיכה על האזור הפה, הלשון רפויה, אזור הצוואר מרפא. ההרפאיה ממשיכה לכתפיים, לזרועות, כפות הידיים רפויות. לוקחים נשימה עמוקה לאזור בית החזה, ובנשיפה החוצה בית החזה שוקע פנימה. הלב שלכם והריאות מרפים. נשימה עמוקה אל אזור הבטן. הבטן מרפה. ההרפאיה נשפכת אל האגן. האגן רפוי. שלב, רגוע. משם ההרפאיה ממשיכה אל אזור הירכיים, הברכיים, כפות הרגליים. כל הגוף שלכם רפוי, שלב, רגוע. כל הגוף רפוי, שלב ורגוע. תקשיבו עכשיו לקול שלי, שלוקח אתכם פנימה, למפגש עם מאגרי האנרגיה שלכם. נספור עכשיו מ-10 עד 0. אתם תדמיינו מולכם גרם של מדרגות. הן יכולות להיות בכל צבע, בכל צורה שאתם אוהבים. כל מדרגה שתרדו, ההרפאיה תלך ותעמיק. כשתגיעו למדרגה 0, ייפתח לכם פתח. אתם תיכנסו למקום נעים בטבע עם אדמה טובה, אדמה פוריה. כעת אספור מ-10 עד 0. וכשתשמעו צליל של פעמון, תמצאו את עצמכם במקום נעים ורגוע בטבע. המדרגות מופיעות לפניכם. מתחילים לרדת. 10, 9, 8, 7, 6, 5. ההרפאיה מעמיקה. 4, 3, 2, 1. 0. 0 גדל וגדל. אתם נכנסים פנימה לתוך מקום נעים ורגוע בטבע עם אדמה טובה, אדמה פוריה. שימו לב, הגעתם לטבע. אתם שומעים מסביבכם ציפורים, אתם שומעים צמרות עצים שזזות, ואתם מרגישים ורואים אדמה טובה שמחכה לכם. אתם נעמדים עם כפות הרגליים שלכם על האדמה, כפות הרגליים יחפות, ומשתרשים לתוך האדמה. משתרשים עמוק עמוק עמוק, עד שתרגישו ביטחון, עד שתרגישו ביטחון במקום שבו אתם עומדים. קחו נשימה. מעולה. נהדר. זה הזמן להזין את עצמכם. זה הזמן לקבל כוחות מהטבע.
זה הזמן לשחרר מתוככם כל עומס, כל אנרגיה שהצטברה בכם, שאין בה צורך יותר. דמיינו מכפות הרגליים יורדים שורשים אל בטן האדמה, ממש מחוברות. דמיינו איך אל כפות הרגליים שלכם מחוברים שורשים שיורדים ומסתעפים אל תוך בטן האדמה, יורדים מטה מטה. עמוק עמוק. וכעת אנחנו ניקח נשימה עמוקה, ובנשיפה אנחנו נשחרר מתוכנו כל עומס, כל מתח שהצטבר בנו בתקופה האחרונה. דרך כפות הרגליים, דרך השורשים, נשלח אותם אל האדמה. נשלח את העומס, נשלח את הלחץ, נשלח את הכבדות אל האדמה. נשימה עמוקה. שחרר. עוד נשימה ונשיפה. עוד נשימה ונשיפה. האדמה מקבלת ולוקחת ומתמירה כל אנרגיה שאין בה צורך יותר אצלכם בחיים. לטבע יש יכולת להתחדש. לעזור לנו להטמיע אנרגיה, לעזור לנו לספוח מאיתנו את המטענים שמכבידים עלינו, ולהתמיר אותם לאנרגיה חדשה. מעולה. אתם יכולים לדמיין ממש משהו כהה כזה, צבע כהה שנוזל מתוך הגוף שלכם. זה יכול להיות חום, זה יכול להיות שחור, אפור, ממקומות כואבים, ממקומות כבדים. אל כפות הרגליים, אל האדמה. שחרר. יש כאן מעבר שהדלקתי, שגם היא תורמת לניקוי, לשחרור. אם אתם אוהבים ריח של מרווה, תוכלו להדליק אחרי הסשן הזה, או בהמשך השבוע, בימים הקרובים, ולהמשיך לתאר את עצמכם, לעבור ממש מסביב לגוף שלכם, בחדר שלכם, בבית שלכם, לטיהור, לניקוי. גם המרווה היא חלק מהטבע והיא באה לשמש אותנו לטיהור. נעזר בטבע. יופי. וניקח עוד נשימה אחת להתחדשות. יופי. כעת זה הזמן להזין את הצ'קרות שלנו, את מגרי האנרגיה שלנו. דמיינו את השורשים שיורדים מכפות הרגליים, נוגעים ממש בתוך בטן האדמה, בתוך הגרעין החם הזה, שהחום שלו כל כך גבוה. הלבה הזאת שיש במרכז כדור הארץ,
יש בה חום. יש בה חום שאפשר לקבל ממנו כוחות, הזנה. הטבע זמין בשבילנו, להעניק לנו. לתת לנו יציבות וביטחון. נבקש רשות מהאדמה לקבל מהכוחות שלה. אוקיי, דמיינו צבע אדום, חום, חמים ונעים, שזורם מתוך בטן האדמה, מתוך הגרעין שלה, ישירות עליכם דרך השורשים אל כפות הרגליים שלכם. החום הזה מגיע אליכם ומכפות הרגליים אלומת האור, הדמדמה, ממשיכה אל קרקעית האגן שלכם ישירות אל צ'קרת השורש. צ'קרת השורש, צ'קרת הבסיס, זהו מאגר האנרגיה הראשון שלנו. הצבע האנרגטי שלו הוא אדום. היא מסמלת את החיבור שלנו לביטחון, ליציבות, לשורשים. בעצם השער שדרכו מגיעה אלינו אנרגיית האדמה, משמשת אותנו לבנייה. זהו גם האזור שבו נמצאים הפחדים הקיומיים שלנו, ההישרדות שלנו. בואו נשאל האם יש באזור הזה איזשהו פחד מהישרדות, אולי פחד כלכלי, פחד של קיום. אם כן, נבקש שהצבע האדום יניע, יעזור להזרים. דמיינו כעת את האזור הזה אצלכם כספירלה אדומה, שאנרגיה שם זזה ונעה ומניעה, ממש מניעה, מזיזה. רגשות מודחקים, פחדים מודחקים, אולי חוסר ביטחון במקום שבו אתם נמצאים. מניעה החוצה להצידה. בשלב הזה אנחנו נעשה את זה בצורה אנרגטית, כלילה כזאת. לא ניכנס לעומק לכל רגש, אלא רק נניע את האנרגיה. לפעמים זה כבר מספיק. אני נעזרת כאן גם באבן השחורה שתואמת את הצ'קרה, שעוזרת לנו לנקות, לשחרר כבדות. ומנקה את האזור. כעת נביע קול, צליל, שעוזר לנקות את צ'קרת השורש. הקול הוא נמוך, זה נשמע כך. עושים את זה ביחד איתי. אוקיי, בפעם הראשונה אנחנו נביע את הקול לניקוי. בפעם השנייה אנחנו נביע אותו לפתיחה, כדי שנוכל להזין את הצ'קרה.
בואו נעשה את זה יחד. 3, 2, 1. נבקש לשחרר כל אנרגיה שלא משרתת אותנו יותר באזור הזה. מי שמרגישים אפשר להניח יד באזור הירכיים, בקרקעית האגן שלכם. להניע טיפה את האזור, ממש פיזית במעגלים כאלה. תנועה עוזרת להניע אנרגיה, מגע, קול, דמיון כמובן. מעולה. כעת נדמיין את הצבע האדום, אדום חום, ממלאים לנו את צ'קרת השורש. צבע אדום, חום, חמים ונעים, שמזכיר את האהבה והתמיכה של האדמה, של הטבע בכם. נעים וחמים. יופי. משם אנחנו עולים אל הצ'קרה הבאה, אל מאגר האנרגיה הבא, באזור האגן. צ'קרת המין. היא נמצאת ממש במרכז האגן. אפשר לקחת 3 אצבעות מתחת לטבור. זה המקום שלה. הצבע האנרגטי שלה הוא כתום. זהו מרכז האנרגיה של המיניות, של החיוניות שלנו. זהו גם האזור שמסמל את היכולת שלנו לשים גבולות. זהו שהרבה פעמים מצטברים בו כעסים, לעתים אשמה, לעתים בושה. נדמיין בתוך המרכז הזה כמו פרפר כתום שהכנפיים שלו נפתחות, ועם התנופה של הכנפיים המניעות שם את האנרגיה, מניעות, משחררות, כמו פותחות מחדש את החופש שלנו, את חופש התנועה, את החיוניות, את החיבור לכוח החיים, את המיניות שלנו, את התשוקה. את החיבור לכישורים המולדים שלנו, שנועדנו כאן לממש. זהו גם האזור של החיבור למימוש ולביצוע. נבקש לנקות על ידי התנופה הזאת של הכנפיים, של אותו פרפר כתום בדמיון שלנו. להניע את האנרגיה, להניע ולפתוח, לפתוח ולהרחיב. מעולה.
יש באזור הזה בושה שהצטברה, יש אותה בכולנו, מאירועים שונים בחיים, מקשרים עם אנשים, מסיטואציות. נבקש ממנה להרגיש בנוח, להתבטא. אולי תרגישו צורך בימים הקרובים לשתף מישהו קרוב במשהו שעברתם, משהו שהתביישתם ממנו הרבה זמן. בכל דרך לשתף, לכתוב, לדבר, לפתוח, לצייר, לרקוד מה שחוויתם, לתת לזה ביטוי. יופי. אנחנו נביע כעת קול שיעזור לשחרר את מה שיש בצ'קרה הזאת. ולאחר מכן נביע שוב קול שיעזור לה להתמלא, להיפתח. הקול והצליל זה הוא, הפעם זה יהיה הוא יותר גבוה. ונעשה ביחד. לשחרור. את היד על האזור של האגן. פעם השנייה, עשה את זה בשביל לפתוח. כעת נדמיין צבע כתום, כתום נעים כזה, שממלא את האזור של צ'קרת המין, את האגן שלכם. ומזין ומחדש, ומלא בכוחות. כאן האבן הכתומה איתכם, לתמיכה, למילוי, להזנה. אנחנו עולים למעלה, לצ'קרה הבאה, שזו צ'קרת מקלט השמש. היא נמצאת במרכז הבטן, באזור השרעפת. הצבע האנרגטי שלה הוא צהוב כמו השמש. זו מאגר אנרגטי שמחובר למערכת העיכול שלנו, ליכולת שלנו לעכל מצבים, לעכל אירועים, גם בצורה פיזית, גם בצורה רגשית. זהו האזור שאחראי על הביטחון העצמי. ביטחון חברתי, שייכות. הרבה פעמים כשאנחנו חווים מעברים, עוברים לבית חדש, ילדים שעוברים למסגרת חדשה, לסביבה חדשה, זה אזור שיכול להיות מושפע, יכולות להופיע בעיות עיכול שונות שמסמלות. אנחנו זקוקים לזמן בשביל להקל את המעבר, להרגיש שייכות מחדש. תניחו יד באזור, קחו נשימה פנימה, תאפשרו לצבע הצהוב לנקות, ממש להמיס. לזהות
תחושות של בדידות אולי שחוויתם בתקופה האחרונה, חוסר הערכה עצמית, עקב אירועים שונים, קשרים מסוימים. וזהו גם האזור של השמחה שלנו. זהו אזור של שמחת החיים. יכול להיות שיעלו לכם זיכרונות של חוויות משמחות שחוויתם, אנשים שמעלים בכם שמחה ואושר. יופי. נבקש שכל מה שעולה, שהקרניים החמימות של צ'קרת מקלעת השמש, דמיינו שמש, שהן כמו מזיזות את העננים, מזיזות הצידה, מאפשרות בהירות, להיות מחוברים לתחושות הבטן שלכם מחדש. גם כאן נאפשר למעבר לנקות ולשחרר כל תחושת כבדות באזור הזה, לנקות ולטהר ולאפשר לקרני השמש פנימיות, השמש הנצחית שיש בתוך כל אחד מאיתנו, להאיר נביע כעת את הקול של האזור האנרגטי המיוחד הזה, והקול זה או. עושה אותו יחד, קודם לניקוי ואז להטענה. 3, 2, 1. או. יש בכם צורך, אפשר טיפה לנער את הגוף, שקשק אותו, לנער את הידיים, לנער את הרגליים. כשאנרגיה משתחררת, לעתים הגוף שלנו מרגיש צורך לרעוד, לשקשק את עצמו. תרגישו בנוח, לשקשק ידיים, לשקשק רגליים, לנער את הראש, את הגוף. וכעת נביע קול שיפתח את הצ'קרה הזאת, ואפשר מקום פנוי לשמחה חדשה להיכנס, לביטחון חדש, להרגשת שייכות, שנהיה פתוחים לקשרים חדשים ומיטיבים, לחיבור לשמש, לחיבור לשמחה. צליל זה או, נעשה את זה ביחד. 3, 2, 1. או. קחו נשימה חדשה ומיטיבה. עוד אחת. תודה גם לאבן הצהובה, סיטרין שאיתנו לתמיכה. מכאן נעבור לצ'קרה הבאה, למאגר האנרגיה הבא. צ'קרת הלב, אפשר להניח יד על הלב. מרכז הרגשות שלנו, האזור שאחראי על הקבלה והנתינה. הצבע האנרגטי שלו הוא ורוד,
וירוק משולבים יחד. הוורוד מסמל את האהבה, אהבה לעצמנו, אהבה לאחרים. הירוק מסמל את הביטוי הרגשי שלנו. פעמים רבות הלב שלנו מכיל כל כך המון סוגים של רגשות, מכל הסוגים, מכל הגוונים. התפקיד שלנו זה לתת להם מקום, לתת להם ביטוי. הרגש הוא אנרגיה, לאפשר להם לזרום, ללמוד לבטא כל סוג של רגש לפי התנועה שהוא מבקש. משהו שאפשר ללמוד. איך לבטא כעס, איך לבטא עצב, איך לבטא שמחה, איך לבטא פחד, בושה, אשמה, עלבון, סיפוק, התרגשות. יש כל כך הרבה רגשות. תרשו לעצמכם, תאפשרו לעצמכם למלא את הלב בצבע הוורוד והירוק. דמיינו את הלב שלכם בגודל שאתם מרגישים אותו. יכול להיות שאתם בתקופה שאתם מרגישים שהלב שלכם הוא ענק. אולי אתם בתקופה שאתם מרגישים שהלב שלכם קטן קטן. אולי הוא בדיוק בגודל של הגוף. הכל בסדר. זה הלב שלכם. אולי אתם בתקופה שאתם עוברים את השיעור של ללמוד, לתת ולקבל באיזון. כל שיעור מבורך, כל שיעור מדייק אתכם להיות במלוא האנרגיה שלכם. ייתכן ועברתם תקופות שבהם חוויתם משבר אמון באזור הזה. לרוב זה מצטבר באזור הלב, מצבים שיכולים קצת לחסום אותנו מלהרגיש אהבה מחודשת, זוגיות חדשה, אהבה לעצמנו, אהבה לאחרים, לקבל אהבה מאחרים. זכרו שכל דבר ניתן לריפוי, לשחרור, להתמרה. כל רגש הוא אנרגיה. קשרים ניתנים לריפוי, להתמרה. ועם המחשבה והידיעה האופטימית הזאת, נביע עכשיו את הקול של צ'קרת הלב. הקול שלה זה נעשה ביחד לניקוי, לאחר מכן לפתיחה. 3, 2, 1. וכעת נבקש לפתוח את צ'קרת הלב שלנו, כל אחד וכל אחת במינון שנכונים לו ולה. נבקש לפתוח אפילו במעט, על מנת שנוכל למלא אותה באנרגיה חדשה, תיתן אמון, אמונה, אהבה מחודשת. נניח יד על הלב ונביע את הצליל ביחד לפתיחה. יכולים לעשות תנועה כזאת של ספירלה באזור הלב שלכם, להניע, קצת לעשות מסאז' ללב. כל
כל לב צריך מסאז' מדי פעם. זה בסדר. מסאז' ללב. נבקש חיבור ללב שלנו מחדש. נבקש לאהוב אותנו, לאהוב אחרים, באיזון, בהשלמה. נבקש את החוכמה לבטא את הרגשות שלנו, לתת להם מקום בחיים שלנו. תודה לאבן העבודה והירוקה שהיו איתנו, תמכו. כעת נעלה לאזור הגרון, צ'קרת הגרון. זהו אזור הביטוי שלנו, אזור התקשורת שלנו, תקשורת עם עצמי, תקשורת עם אחרים. אזור הביטוי שלנו, ביטוי של מחשבות, ביטוי של רגשות, ביטוי של תשוקות. צבע אנרגטי של האזור הזה הוא כחול. דמיינו צבע כחול, יכול להיות כחול עמוק, כחול בהיר, תכלת, טורקיז, שממלאים ומנקים את האזור הזה. פותחים אותו לביטוי חדש. נבקש שנהיה מחוברים לאמת הפנימית שלנו ונבטא אותה למי שסביבנו, וקודם כל נבטא אותה לעצמנו. זה יכול להיות בכתיבה, זה יכול להיות בשיח פנימי. נבקש את החיבור בין הראש ללב. אזור הגרון זה אזור המתווך בין אזור הראש, מחשבות, ללב הרגשות. נבקש שתהיה זרימה בין שני האזורים האלה, שההחלטות שלנו יבואו מתוך מקום מאוזן של לב ומחשבה. אפשר לגעת בגרון, ללטף אותו, גם באזור העורף. בפעמים מצטבר מתח. זה אזור שאחראי גם על ההחלטות שאנחנו מקבלים. לפעמים שאנחנו נמצאים בצומת דרכים בחיים, מצטבר הרבה מתח באזור הזה. ואחת העצות שלי כלפי קבלת החלטות זה לקבוע זמן שבו ההחלטה הולכת לקרות. כך בעצם הגוף הפיזי שלנו והגוף האנרגטי יודעים עד מתי אנחנו נמצאים בהתלבטות הזאת, עד מתי האנרגיה שם יכולה לזרום הלוך ושוב, וברגע שקורית החלטה זהו כבר שחרור גדול. נבקש להיות מחוברים להחלטה שתיטיב איתנו ועם האחרים. כעת נביע קול שמבטא את השחרור ואת הפתיחה של אזור הגרון, והקול הוא עשה אותו ביחד. 3, 2, 1 לשחרור. פעם השנייה נעשה לפתיחה. בבקשה שאזור הגרון יהיה פתוח, פנוי לביטוי, להקשבה פנימית, לתקשורת עם עצמנו ועם האחרים. נביע את הצליל ביחד לפתיחה. 3, 2, 1.
את הצבע הכחול ממלא ומזין צ'קרת הגרון. תודה על האבן הכחולה. כעת נעבור לאזור האינטואיציה שלנו, לצ'קרת העין השלישית, נמצאת באזור המצח שבין הגבות. הצבע האנרגטי שלה הוא סגול. והיא מסמלת את החיבור שלנו לאותה הדרכה פנימית שקיימת, לאותו קול פנימי, סמכות פנימית, האינטואיציה שלנו. זהו גם המרכז שמסמל את החיבור שלנו לייעוד שלנו כאן, בעולם הזה, בחיים האלה. יש תקופות שבהן אנחנו מרגישים קצת רחוקים ממי שנועדנו להיות, ממה שנועדנו לעשות, מהשירות שנועדנו לתת. גם לתקופות האלה יש תפקיד. אנחנו נבקש כעת לנקות ולשחרר מהאזור הזה כל מחשבה, כל אנרגיה שחוסמת מאיתנו לראות צלול את מה שנכון עבורנו בחיים האלה. לעתים מצטבר באזור הזה עודף מחשבתי, מצבור גדול של מחשבות על מה יהיה ומה היה, כשבעצם החיבור לאינטואיציה קיים בזמן אמת, כאן ועכשיו. כל רגע ורגע יש לנו אפשרות לדעת מה נכון עבורנו כרגע. נבקש את החיבור הזה לזמן אמת. נאפשר לצבע הסגול ולאבן הסגולה להניע את האנרגיה באזור הזה, לנקות את הערפל שקיים. אפשר לדמיין את האזור הזה עם צבע סגול, כשהעננים האפורים הם בעצם המחשבות העוטפות שלנו שמתרחקות ונעות לצדדים. זה יכול להיות לעתים קצת מפחיד להיות עם ראש פנוי במחשבות. נזכור שאנחנו יצורים מאוד מאוד מרגישים. יש לנו לב, והאינטואיציה שלנו יכולה להיות העזר הכי גדול שלנו בזמן אמת. יש טיפולים יותר עמוקים שמאפשרים לנו לשחרר את הדפוסים המחשבתיים, את הלופים שחוזרים על עצמם. כאן אנחנו פשוט נבקש להפיג כל מתח, עומס באזור הראש, באזור המצח. יכולים להביא את הידיים, את קצות האצבעות, וממש עם שתי הידיים להזיז, כמו ללטף את המצח, לפתוח, ולעשות קצת מסאז' לעין השלישית שלכם. להתחבר אליה קצת יותר היום. אם יש לכם את האבן הכחולה, המתיסט, אפשר לשכב איתה בזמן הפנוי שלכם, ממש להניח אותה במרכז המצח ולאפשר לאבן
להזין את המרכז הזה, לפתוח אותו. כעת נביע קול לניקוי האזור של העין השלישית. הקול זה אי. נעשה אותו ביחד. 3, 2, 1. הקול הבא יהיה לפתיחה. יש לפתוח, להיות מחוברים לאמת הפנימית, לאינטואיציה שלנו, לסמכות הפנימית שלנו, לידיעה עמוקה, לידיעה פנימית, לאותו קול פנימי שיודע את האמת עבורנו, יכול לכוון אותנו, למה נועדנו, למי נועדנו. נביע את הצליל הזה אי ביחד לפתיחה. 3, 2, 1. מעולה. נאפשר לצבע הסגול למלא את האזור. תודה לאבן הסגולה. וכעת נעלה אל צ'קרת הכתר שנמצאת בקודקוד הראש. זו הצ'קרה הגבוהה ביותר שמחברת אותנו אל העולם שמעבר, לעולם העליון, אל המהות הגבוהה שלנו, אל האלוהות, אל הבורא, אל הטבע הגדול, אל היקום שכולנו חלק ממנו, אל כל הנשמות ואל הנשמה האחת שכולנו. זו הצ'קרה שפותחת אותנו אל הרוחניות, אל הממד הרוחני, שמאפשרת לנו לראות שהחיים שלנו הם בעצם נצחיים. תמיד היינו, אנחנו תמיד קיימים ותמיד נהיה. אנחנו אין סוף. דמיינו באזור הזה של קודקוד הראש כמו פרח לבן שנפתח ומלמעלה מגיע אור לבן שמאפשר לכם להיות בקשר עם הטבע הגדול, עם היקום, עם הבורא, עם אלוהים, עם כל הנשמות בעבר, בהווה ובעתיד. כולנו נשמה אחת גדולה גדולה, יפה יפה. צבע הלבן זהו הצבע שמזין וממלא את הצ'קרה הזאת. צבע טהור. האבן הלבנה כבר ציטנו. לפתיחה, לניקוי. ניקוי של מחשבות ואמונות מגבילות לחיים שלנו, על זה שהם מוגבלים. למעשה, לכולנו יש את היכולת להתחבר לאותו מימד נצחי. נבקש פתיחה של האזור הזה, של צ'קרת הכתר במינון שנכון עבורנו. לעתים מספיק לנו לחיות את החיים ולהיות ממוקדים בחיים שלנו. ויש בינינו אנשים ששואלים מה הטעם בחיים,
בשביל מה אנחנו חיים, מה נועדנו לעשות כאן, בשביל מה אנחנו נמצאים כאן בעצם על פני האדמה, פוגשים אנשים, נפרדים מאנשים, מהם שיעורי החיים שלנו. לכל מי שצמא לקשר עם העולם שמעבר, זאת ההזדמנות לבקש את הפתיחה הזאת, להיות בקשר באיזושהי דרך כל יום עם המחשבה והאמונה שנועדנו להתפתחות גדולה, פנימית, קולקטיבית, ושכולנו כאנושות בזמנים המיוחדים האלה כרגע עולים, מתפתחים, גם אם לפעמים חווים מצבים מאוד מורכבים, אישיים, אסונות טבע, מצבים בין מדינות. אנחנו לא יודעים את ההסבר שלהם, אבל בממד הרוחני הכל נועד לתיקון, להתפתחות ולפיתוח של תכונת האהבה בתוכנו. זוהי התכונה שיש בטבע. נבקש להיות אחד עם הטבע, אחת עם הטבע, ונזכה להרמוניה, ולהדדיות. הקול של צ'קרת הכתר שמנקה ופותח, זאת אי גבוהה. נעשה אותה ביחד, קודם לניקוי, אחר כך לפתיחה. 3, 2, 1. נעשה את זה שוב, נבקש להיפתח. מחשבה חדשה למחשבה גבוהה, לקשר עם המקור שלנו. קשר עם המקור שלנו. שכל פעולה שלנו בחיים תגיע מתוכו, מתוך חיבור למקור. מהאור הגענו, ואל האור אנחנו חוזרים, משודרגים יותר, אוהבים יותר, גדולים יותר. 3, 2, 1. דמיינו את הפרח שראיתם בהתחלה, הלבן נפתח עוד ועוד. יופי, נמשיך להיות פתוח ולקבל הזנה מלמעלה. תודה לאבן השקופה, קוורץ. כעת דמיינו דרך קודקוד הראש אלומת אור לבנה, כמו מקלחת ששוטפת אתכם מלמעלה, שוטפת ומנקה, שוטפת ומנקה, שוטפת ומנקה. מתוך האדמה, אלומת אור אדומה, מגיעה אליכם. האדמה שולחת לכם אלומת אור ואת הברכה שלה, את הכוחות ממנה. אלומת אור אדומה נכנסת דרך כפות הרגליים ומזינה אתכם מהאדמה. ותראו את שתי אלומות האור האלה, הלבנה מלמעלה והאדומה מלמטה, נפגשות ממש
ממרכז הגוף שלכם לספירלה משולבת. האלומות מתחברות. זה הזמן להודות. נודה על הזכות להתחבר לאנרגיית האדמה ולאנרגיית השמיים. נודה על האפשרות לשחרר מאיתנו כל מה שלא רלוונטי, כל מה שלא משרת אותנו יותר. תודה. נודה על האפשרות להתחבר לכל המשאבים בתוכנו. כל האפשרויות זמינות בשבילנו להתפתחות, לאיזון, לצמיחה. תודה על מי שאני היום ומי שאני הופך והופכת להיות. שימו ביחד איתי כל מאגרי האנרגיה שלי מלאים במינון שנכון בשבילי כרגע. כל מאגרי האנרגיה שלי מלאים במינון שנכון עבורי כרגע. תודה. ובואו נחזור אל אותו טבע שבו התחלנו, אל האדמה הטובה, אל הציפורים מסביב, העצים. תראו את כפות הרגליים שלכם בתוך האדמה, מושרשים. הגוף שלכם, הפיזי והאנרגטי, התמלא בכוחות חדשים. שחררתם מה שלא רלוונטי, ואתם הרבה יותר מחוברים למי שאתם ולמאגרי הכוח שבכם. זכרו, אתם אף פעם לא לבד. תמיד יש אפשרות לבקש תמיכה מאנשים, מהטבע, לבקש הזנה. כל אחד מאיתנו יודע בדיוק מי הם האנשים שיכולים להזין אותו, מי הם הגורמים שיכולים לתמוך בו. בואו נשתמש בהם. נודה לטבע, נודה לצבעים, נודה לאנרגיית הרייקי, ההילינג, האבנים, למרווה, לאש, אוויר, מים ואדמה שליוו אותנו. כעת בספירה שלי, מ-0 עד 10. תראו את עצמכם עולים במדרגות שאתם כרגע מדמיינים שמופיעים לפניכם. שימו לב לצבע של המדרגות. האם זה אותו צבע שאיתו התחלתם או צבע חדש? כל מדרגה שאתם עולים, אתם מרגישים שאתם מקבלים אנרגיה חדשה, כוחות חדשים, תובנות חדשות, פתיחה חדשה, איזון חדש לחיים שלכם. מוכנים? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
חוזרים לכאן ועכשיו, למודעות רגילה לרגע הזה. מניעים את הרגליים, מניעים את הידיים. יכולים להישאר עוד קצת בעיניים עצומות. שימו לב איך אתם מרגישים. אפשרו לעצמכם עוד כמה רגעים להישאר ברגיעה. אחרי זה אתם יכולים לכתוב דברים שהרגשתם, דברים שראיתם בדמיון, תחושות שפגשתם, דברים ששחררתם, מסרים אולי שקיבלתם. אתם יכולים לכתוב לעצמכם, אתם יכולים לכתוב גם אליי, כאן בתגובות, או אליי באופן אישי. אני מאוד אשמח לשמוע. כמובן שאפשר לעבור את התהליך הזה גם באופן אישי, כטיפול אחד על אחד ובאופן קבוצתי, בריפוי קבוצתי. אם יש בכם קריאה וצורך לזה, תהיו איתי בקשר. בינתיים, אני מאחלת לכם המשך חיבור למאגרי האנרגיה שלכם, לכוחות שבכם ולכוחות התומכים שתמיד זמינים עבורכם. אני מזמינה אתכם כרגע לפתוח בהדרגה את העיניים, לחזור לכאן ועכשיו, אל החדר שבו אתם נמצאים, אל המיטה, כורסה, כיסא שבו אתם יושבים, שוכבים, מזרון, כל אחד איפה שנמצא, היא נמצאת. תודה לכם שהיינו ביחד, תודה לכם על האמון, על ההקשבה. אני מברכת אתכם בהמשך יום קסום, לילה קסום. המשיכו להיות קשובים לקול הפנימי שלכם, המשיכו להזין את עצמכם במה שעושה לכם טוב, במי שעושה לכם טוב. תדעו שיש בכם כוחות אינסופיים. לפעמים אנחנו קצת שוכחים מי אנחנו וכמה כוח יש בנו. זה בסדר, יש תקופות אנחנו זקוקים להזנה חיצונית, לתמיכה חיצונית, וזה מאוד מאוד חשוב. כל תקופה לעבור ניקוי, שטיפה כזאת, התחדשות כזאת, מילוי כזה. אתם יכולים לעשות את הקולות של הצ'קרות באופן יומיומי, בבוקר, כמו מקלחת קולות כזאת, או בערב. כעת שיש לכם את הקולות של כל צ'קרה וצ'קרה. מי מכם שמתחברים לאבנים ולקריסטלים, אתם יכולים שיהיה לכם את האבנים של צבעי הצ'קרות. אפשר להניח אותם על הגוף, אפשר להחזיק אותם קרוב למקום שבו אתם יושבים, שוכבים, להשתמש בהם. המון אהבה, אנרגיה טובה, וריפוי לחיים שלכם, ואהבה גדולה ממני.